מדובר במתחם של בתי ספר ומסגד. בית הספר הוקם על ידי אונרה, סוכנות האום שפועלת בעזה, והאותיות UN כתובות על הגג כדי שלא יותקף מהאוויר. על פי המודיעין שלנו, חמאס מנצל את המבנים לאחסון אמצעי לחימה, פירים למערכת המנהרות וחדרי מסתור למחבלים. יש אינדיקציה ממשית לפירים במבנה. לא לגעת בשום דבר, כל פה יכול להתפוצץ. חבירות! לפי הקבל תקשורת עקבנו אחריו, בעצם מוביל בין המסגד לבית ספר, יכול להיות ששם עכשיו נמצא את הפיר עצמו. זה פקלון למשגר, מה שנקרא. מת זווית צהלי, לדעת טווחים, ממש מותקן ל-2022, סוג פצצה, איזה טווח, באיזה זוויות, ממש מסודר, מה שנקרא, האויב משתפר. די מהר מבינים כאן שבית הספר הזה, בית ספר של האום, שימש להרבה מעבר ללימודים. כאן מחבלים שהו ותכננו פעולות בשטח ישראל. מצאנו אקדח מתוך בית ספר יסודי. וההבנה הזו מעצימה בקרב החיילים שלנו את תחושת הנקמה. ערב נוסף מתחיל לרדת על עזה, והחיילים צריכים לסיים לסרוק את כל החדרים בבית הספר, לוודא אם בתוכם מוסתרים אמצעי לחימה. את הדלתות הסגורות כאן הם לא פרצו מחשש שפתיחה שלהם תפעיל מטענים, וכך הדרך להיכנס לתוך החדרים עוברת דרך הקיר. מחסנית וס קלאץ' מתמקדת בעזה ויותר ביישובים של עוטף עזה. מעבר ארז, מעוקה זה בסיס, מעבר זה המעבר. עוד 10 דקות תהיה פיצוץ ונקפל.
כמויות גדולות של מטענים, מפודים, רימונים, מקלעים, רובים וחומר מודיעיני, משגר רקטות ארוכות טווח ופירים של מנהרות, את כל זה הסיירת חשפה ביממה אחת. יאללה, בואו חבר'ה, מקפלים.